אני אלעד ג'ובאני, בן 34, עורך דין עצמאי במקצועי. הכל התחיל בעצם משנת 2021. חליתי בקורונה כמו רוב אזרחי מדינת ישראל, ומשהו ביכולת הקוגניטיבית שלי הידרדר דרסטית. ואז ראיתי המון פרסומים על תא חמצן, שזה עוזר בעיקר ביכולת קוגניטיבית. כמו שהשינוי היה דרסטי לרעה, הוא הפך להיות דרסטי לטובה בזמן מאוד קצר. הצלחתי לעשות הרבה יותר משימות בזמן יותר קצר. זה העריך לי את היכולת לבוא, לשבת על מחשב, להיות הרבה יותר קשוב, הרבה יותר חד, הרבה יותר קוגניטיבי. זה גם שיפר לי את השינה, אני ישן הרבה יותר טוב, אני אוכל יותר טוב. ראיתי את זה כמו איזושהי השקעה. כי בעצם אם אני משקיע בנפש ובגוף ובמוח, אני יכול הרבה יותר אחרי זה להסתכר ולהביא עבודה מבחינתי כעורך דין במקצוע, ולשרת הרבה יותר לקוחות בזמן יותר קצר. אני לא יודע אם זה קלישאה, אבל ממש הפכתי להיות גרסה הרבה יותר טובה של עצמי. אני ממליץ לכולם, זה בעצם משהו שחובה לכל בן אדם שרוצה לעזור, לטפל לו, להיות בן אדם הרבה יותר טוב עם עצמו.